טוב, אז קודם כל, לי קוראים אגר, אני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, אז כמה דברים לך לפני שנתחיל, מאחר ואנחנו בוובינר ואני מדברת ברצף, אז אתם מוזמנים במהלך הוובינר לשאול שאלות ב-Q&A, אני אתייחס לשאלות במהלכו ובסופו, אני אעשה איזה קטיעה קטנה באמצע, אני מבקשת שבמהלך הוובינר תהיו על מיוט כולם כדי לא להפריע, ותוך כדי הוובינר אני אעביר איזה סקר קצר שיאפשר לי לדעת איפה להרחיב יותר ואיפה להרחיב פחות, אז ככה תשתפו פעולה. אז מה אנחנו נעבור היום בעצם? אנחנו נדבר על המעבר הזה מהגייד לאב דיזיינר, באמצעות כלי יהודי, נכיר את הכלי הזה ונבין איך אפשר להשתמש בו. טוב, אז זה ככה שקופית מעניינת. מעניין לראות מה קרה עם הגייד ועם האב דיזיינר במהלך השנים. אז הגייד זוהי כמובן הגרסה הישנה יותר של האב דיזיינר, והאב דיזיינר נכנס אלינו כבר מ-2016, איפה שאתם רואים פה את הציור של השמפניה, ומשם הוא רק עלה ופרח, אם זה מבחינה פונקציונלית, מבחינה ויזואלית ואינטראקטיבית. בשנת 2017, השניים בעצם התחילו להשתוות, ומ-2018, אפשר כבר לומר שהאב דיזיינר זה התחליף לגייד, זה כלי העיצוב העיקרי שמהווה את התחליף לגייד. אז אני אתחיל ככה בסקר ראשון. מעולה, רגע. אז האם יצא לכם לעבוד עם האב דיזיינר? אשמח לשמוע מכם. אם כן, אם לא, אם פחות או יותר. אוקיי, אני רואה שיש פה תשובות שונות, מגוונות. טוב, אז ניתן ככה עוד מספר שניות, יש פה עוד כמה אנשים שלא ענו. אוקיי. אז אני רואה שרוב האנשים עבדו, אבל מעט, חלק מכירים, חלק רק עם הגייד, וחלק ממש ממש לא בנו בכלל אפליקציות. אז זה יופי, אז אני רואה שיש לי מה לחדש פה. אוקיי, טוב, אז אם להרבה באמת, כמו שאתם אומרים, לא יצא לעבוד, אז אני קצת ארחיב. אז האב דיזיינר, אני אעשה פה איזה סקירה קטנטנה, האב דיזיינר זה סביבת פיתוח עשירה, נוחה ונגישה, שמאפשרת באמת להשתמש במגוון רחב של כל מיני רכיבים אינטראקטיביים, מאפשרים לבנות את האפליקציה, מאוד מגוונת, מגוון רחב של תפריטים. מבחינה של כתיבת קוד, אז האב דיזיינר כולל עורך אוטומטי, שמאוד מאוד מקל על הכתיבה של הקוד, ומאפשר כתיבה מהירה ונוחה. הכתיבה פה באב דיזיינר עובדת בצורה של תכנות מונחי עצמים, מה שגם מפשט מאוד את הכתיבה ואת הקוד, ומה שממש כיף בסביבה הזאת, שגם מישהו לא מפתח מקצועי, יכול לבנות אפליקציות רבות ומגוונות. אני רוצה לציין שהאב דיזיינר עובדת על טכנולוגיה מודרנית, מבוססת ווב, כמו JavaScript, HTML ו-CSS, מה שמאפשר לנו עבודה גם נוחה וגם להפעיל את האפליקציה הזאת בווב. ולבסוף, כפי שכבר ציינתי קודם לכן, אז האב דיזיינר עובד עם גרסת 2016A ומעלה. אז כל מי שיש לו גרסאות פחות מתקדמות לא יוכל להשתמש באב דיזיינר, לכן על מנת להשתמש בו צריך לחדש את גרסת המטלאב. זה ככה נקודה לציון. ובואו נעבור לעיקר, אנחנו נעבור עכשיו לאיזשהו דמו שימחיש את העבודה עם הכלי, אז בשביל זה אני אפתח את המטלאב. רגע, אני אסתכל רגע בצ'אט, בואו נראה שכולם רואים. אתם רואים את המטלאב, זה בסדר? תגיבו לי בצ'אט, הכל טוב, מעולה. יופי, אז זה המטלאב. עכשיו, דבר ראשון שאני רוצה להסביר זה איך אנחנו בעצם ניגשים לכלי הזה. אז תחת ההום אדונס, אנחנו רושמים פה בשורת חיפוש Guide to App Designer,
והכלי הראשון שהופיע לנו, זה הכלי שמבצע את המעבר מהגייד לאפ דיזיינר. אצלי זה כבר מותקן, לכן רשום פה מנג'ר, ואצלכם יהיה רשום אינסטול, אתם תצטרכו להתקין את הכלי ולהפעיל אותו. אני עכשיו אראה איך אנחנו מפעילים אותו. אז שני דרכים. הראשונה, מתוך האפ דיזיינר, לוחצים על Open, ו-Open Guide to App Designer Migration Tool, זה האופציה הראשונה. אופציה נוספת, זה לפתוח את הגייד, לפתוח את האפליקציה שאותה אנחנו מעוניינים להעביר, ופה למטה, אם אתם רואים, יש פה Migrate Your App. אז זה האופציה הנוספת. עכשיו אני אראה לכם איזה אפליקציה אנחנו נעביר, אז זאת האפליקציה שאנחנו נעביר, ואפליקציה מאוד פשוטה, מה שהיא עושה, אם אנחנו רואים פה את הסיגנל בכחול, יש פה את האות המוחלק בצבע אדום, והפיקים בצבע ירוק. אני קובעת את גודל החלון, אני, נגיד ואני קובעת גודל חלון שהוא גדול יחסית, אז אנחנו רואים שהאות יותר מוחלק, גודל חלון קטן, אנחנו נקבל אות ממש שדומה לסיגנל המקורי, ולגבי הבינים, בינים קטנים נקבל יותר פיקים, זיהוי של, יותר של פיקים, ובין גדול זיהוי של פחות פיקים. זו אפליקציה, אני בכוונה בחרתי איזה משהו שהוא פשוט, כדי באמת להמחיש את העבודה הזה עם הכלי הזה. אז נלחץ על Migrate Your App, מה שזה עושה עכשיו זה פותח לי את האפליקציה ב-App Designer, ואנחנו נראה שממש האפליקציה עברה בתצורה של אחד לאחד, אם זה מבחינת הקנבס והפונקציונליות, ממש תכף נראה את זה. אז זו האפליקציה שממש לפני רגע ראינו בגייד, ועכשיו היא בממשק של האפ דיזיינר, ואנחנו רואים פה איזשהו פופ-אפ כזה, איזשהו חלון שנפתח. מה שהחלון הזה בעצם עושה זה, מציג לי גם כל מיני שינויים שנערכו, אני יכולה ללחוץ על סטארט, ועכשיו זה יטיל לי כל מיני הערות הנוגעות לשינויים שנערכו פה באפליקציה במעבר הזה, ואני יכולה גם לקבל איזשהו דוח שמראה לי את השינויים. אז אנחנו נעשה את שתי האופציות כדי שנראה את שניהם. נלחץ על סטארט, והוא אומר לי, האפליקציה שלך, כל הרכיבים עברו כמו שצריך והם נתמכים, הוא אומר לי, עכשיו את יכולה להסתכל על הקוד ולראות את, מה, את הכל בקיום, את מה שעומד מאחורי כל האפליקציה הזאת. אז אם אנחנו באמת נסתכל על הקוד, אנחנו רואים שהאפליקציה, יש פה קוד וכל הקוד עבר. אני אחזור רגע לדיזיין ויו, אני רוצה להציג לכם פה את ה-Component Library, למי שלא מכיר בכלל את הפעולה של האפ דיזיינר. אז כאן זה הרכיבים שאנחנו משתמשים בהם לבנות את האפליקציה. מי שמכיר את הגייד, אז רואה שבאמת יש פה כמות יותר רחבה של רכיבים. פה יש לי בצד ימין את ה-Component Browser, שאני רואה ממש את כל הכפתורים שלי, כל הכפתורים שאיתם בניתי את האפליקציה, ואני גם רואה את ה-Property Inspector פה, ככה בצד, ואת ה-Callback עבור כל כפתור, את ה-Callback הרלוונטי, אז עבודה מאוד נוחה. פה למעלה, אגב, יש לי אופציה אחר כך לשתף את האפליקציה, זה בגדול הממשק. נעבור לקוד, אז עכשיו הוא אומר לי שכל השמות שהיו עד באפ דיזיינר עברו גם כן בתצורה של אחד לאחד, סליחה, בגייד, בתצורה של אחד לאחד באפ דיזיינר. הוא אומר לי שכל ההנדלס נקודה הוחלפו לי עכשיו באפ נקודה, אני אשים על זה טיפה דגש, אם אתם רגילים מהגייד שאתם שולחים פה הנדלס, אז פה השליחה היא באמצעות אפ, שזה קצת מוזר אולי למי שעבד עם הגייד, אבל זה התצורה שעובדים פה באפ דיזיינר. ודבר אחרון, הוא אומר לי, את יכולה ללחוץ פה על רן, אבל זה לא יעבוד לך, בואו ננסה את זה, אולי הפונקציונליות תעבוד, אני רואה שיש שאלה, אז אני אענה עליה עוד מעט, רק שתדעו מי ששאל. אז רק שנייה, אופה. אז הפונקציונליות בעצם לא תעבוד, אמנם אנחנו כן נראה חיווי של המסך, אבל אם אתם זוכרים, היה פה איזשהו גרף בפתיחה בגייד שלא מופיע פה, ואם עכשיו ממש ננסה לשנות את גודל החלון, אז נראה שאנחנו נקבל הערה. אז אנחנו אחר כך ניגש לזה וגם נתקן את ההערות האלה. עכשיו נסתכל על הדוח שאנחנו מקבלים. נפתח לנו דוח שממש מתמצת את כל העיקר הדברים שהועברו מהגייד לאפ דיזיינר,
אז אם קודם דיברנו, הגייד מרכיב גם פיגר וגם קובץ M, הגייד בעצם מורכב משני קובצים, אפ דיזיינר מורכב מקובץ יחיד, ML App, שמעביר, כמו שראינו קודם, יש לנו את ה-Design View ואת ה-Code View, אפשר לעבור ביניהם. בנוסף, הוא אומר לי שהקומפוננטות באמת הועברו בהצלחה בכל התהליך הזה, שהקולבקים גם כן הועברו בהצלחה, ושיש לנו פה איזשהו משהו שהוא לא נתמך, וגם כן עשינו לזה איזשהו ניתוח, תכף נראה מה הניתוח. עכשיו הוא אומר לי, את יכולה להחליט אם לעבור לאפ דיזיינר או לא, מה לא נתמך, הוא אומר לי שיש פה איזושהי פונקציונלית שלא נתמך על ה-pickable parts, נראה אם זה באמת הכרחי לנו, ומשהו נחמד שגם הוא עבר פה בדוח, הוא עכשיו מראה לי את כל התהליך שאני צריכה לעבור מהשלב שבעצם אמרתי את האפליקציה לאפ דיזיינר ועד שלב תיקון הערות. אז בהתחלה אני אסתכל על הקולבקים השונים, על ה-opening function, ואני אתחיל לנתח, להבין מה שונה ממה שאז ראינו בגייד לאפ דיזיינר ומה אני צריכה לשנות כדי להתאים. אני אפתור את הבעיות, אם יש כל מיני workarounds כאלה ואחרים אני אשם אותם, אני אריץ את האפליקציה, אראה שגיאות נוספות, וכך איתרציות של התהליך עד שאני מסיימת את העבודה. ובסוף בסוף אני רואה פה שגיאות נפוצות, שזה גם ממש נחמד. כל מי שלא מכיר את האפ דיזיינר ורגיל לעבוד עם הגייד, אז זה אומר, קודם כל, יש שגיאה נפוצה שהוא לא מזהה פרופרטיז, אז אנחנו צריכים פשוט להוסיף פרופרטיז, אנחנו גם את זה נראה ממש עוד רגע. H-Object, השורה הזאת היא כבר לא נתמכת, אנחנו צריכים למחוק את הקוד הזה. גם GUI Data, מי שעבד עם הגייד. Get וSet, גם כן לא, עכשיו מה שאנחנו עושים, עובדים את הצורה של אפ נקודה. וזהו, וגם האנדרס הם לא נתמכים כמו שאמרתי קודם, ועכשיו עובדים את הצורה של אפ. טוב, אני חושבת שעכשיו אנחנו מוכנים ככה להתחיל לנתח את הקוד ולהבין מה ההערות ומה אנחנו צריכים לשנות. דבר ראשון, אנחנו הולכים להסתכל על ה-opening function ולהתחיל להבין מה קורה פה. אנחנו רואים שכל ה-opening function מלאה בהערות, אז אנחנו נבין מה צריך להישאר בהערה ומה לא. app.output שווה h-object, לפני רגע ראינו שזו שורה שהיא לא נחוצה פה במעבר הזה לאפ דיזיינר, לכן נשאיר אותה בהערה, אנחנו טוענים את הדאטה, עושים פלוט על אותו דאטה שטענו פה, קוראים לפונקציה של moving average, על מנת לחשב את הסיגנל של החלון, מזהים פיקים, כל אלה אני משאירה, מעולה. עכשיו אני רוצה שתשימו לב, בואו נשים לב לדייט ול-HP500, נלך רגע למטה לפונקציות הנוספות שיש לנו פה, ונראה שדייט ו-HP500 ועוד כל מיני פרמטרים נוספים, הם פרמטרים שחוזרים על עצמם בתהליך הזה, בכל הפונקציה. אז בתוכנות מונחי עצמים יש דבר שנקרא פרופרטיז, תחת הקוד בראוזר אנחנו רואים את הפרופרטיז, ואנחנו יכולים להוסיף על ידי לחיצה על פלוס פרופרטיז. מה הפרופרטיז האלה בעצם עושים? עכשיו אני לא צריכה לשלוח את אותו פרמטר שמופיע לי לאורך כל התוכנית עבור כל פונקציה, אני יכולה להגדיר אותו כפרופרטי, ועכשיו לאורך כל התוכנית יקירו את אותו פרמטר. אז אני שמה את כל הפרמטרים שחוזרים על עצמם כפרופרטיז, ככה אני מגדירה אותם, ועכשיו לאורך כל התוכנית תכיר את הפרמטרים האלה ונדע להשתמש בהם. ובחלון פה של הפרופרטיז אנחנו רואים שקפצו לנו כל הפרופרטיז שעכשיו הגדרנו, והתצורה של הגישה אליהם היא באמצעות אפ נקודה. אז כשנרד למטה אנחנו רואים פה שהכל בגדול מסומן לי בהערות, כי אנחנו צריכים לקרוא לזה עכשיו את הצורה של אפ נקודה, לכל הפרופרטיז האלה שהגדרנו, לכן אנחנו נעשה פה את התיקון הזה, תיקון שהוא אוטומטי. יופי.
מולה. ואני אתחיל עכשיו שוב פעם לעבור על הקוד, להבין איפה אני צריכה להמשיך לתקן, אז אני בעצם, אני רואה שיש פה שאלות, רק שתדעו שאני אתייחס ככה בהמשך. אז אני רואה, אז אני טוענת את הדאטה, אני בעצם מציגה אותו, אני מציגה את הדייט ואת ה-SP500, עכשיו הם מוגדרים לי פה למטה, לכן אני אעלה את ההגדרה שלהם למעלה. מעולה, אז אני מציגה אותם, משנה את ציר ה-X, קוראת לפונקציות השונות, כאן השתנה לי לאף נקודה, מעולה, זה נראה לי בסדר, עכשיו מה שאני כן רואה, אני רואה שאני לא צריכה את שלושת אלה, כי הם כבר מוגדרים לי פה, P-Pix, P-Moving Average ו-P-Stocks, פה למעלה, לכן אני מוחקת את כולם, ונריץ. אז אני, תכף נראה מה אני מקבלת, אז אני מקבלת באמת את הגרף אז שראינו בגייד, עם כל הציור הזה שראינו, ושינינו את הפונקציה פתיחה, היא עובדת בסדר, ועכשיו כשנשנה את הפונקציונליות, בוא נבין אם זה עובד לי או לא, אם אנחנו צריכים לעשות, סליחה, שינגיד על אותו הדבר, אופה, אז אני רואה שאני, יש לי פה איזושהי שגיאה שמתקבלת, הוא אומר לי שהוא לא מכיר את, את הסטרינג הזה, הוא לא מכיר את התצורה הזאת, שאז עבדה בגייד, אז אנחנו ניגש לאף נקודה Windows Size Box, ואנחנו נראה שבאמת אין לי פה איזשהו ערך שקוראים לו סטרינג, אבל יש לי תחת הטקסט ערך שקוראים לו Value, לכן אני יכולה לשנות פה, ותראו שיש לי גם עורך אוטומטי, אני מזהה את זה, מעולה, אז אני מגדירה ככה את ה-Window Size, קוראת לפונקציה Moving Average עם SP500 ו-Window Size, ומשנה את, את ציר ה-Y. פונקציה הזאת נראה שהיא עובדת בסדר, בואו ניגש גם על הפונקציה השנייה, ונראה שגם פה יש את אותה הבעיה, לכן אנחנו נשנה גם את הערך, וכל השאר באמת מוגדר לי כמו שצריך, מוגדר היטב, לכן אני יכולה להריץ את האפליקציה. ועכשיו שנשנה גם את הערכים האלה, אנחנו רואים שיש לי פה שינוי. אז האפליקציה עובדת, אני אחזור טיפה לדברים שעשינו ככה שתזכרו פחות או יותר, למי שזה היה לו אולי טיפה מהר. אז בהתחלה אני הסתכלתי על ה... על כל מה שאני, שכל מה שמוגדר, כל הפרמטרים שמוגדרים לי לאורך כל התוכנית, והגדרתי אותם באמצעות הקוד בראוזר כפרופרטי. אז אני יחסתי לחצן על פלוס והגדרתי אותם כפרופרטי. אחר כך שיניתי את הכל לאף נקודה. לא, אני רואה שמישהו כתב שהוא לא רואה את המסך. עוד אנשים לא רואים את המסך? נשמח שתענו בצ'אט. אם יש מישהו שלא רואה את המסך, או שכן רואים את המסך? רואים, אוקיי. בסדר גמור. אז דבר ראשון, הגדרתי את הפרופרטיז. דבר שני, שיניתי הכל לאפ נקודה, ככה אני יכולה לגשת לפרופרטיז. הרצתי והסתכלתי אם יש עוד שגיאות. קיבלתי עוד שגיאות שנבעו מזה שהתצורה עכשיו עובדת בדיזיינר טיפה שונה, והערך סטרינג הפך להיות הערך value. שגיאות נוספות שיכולות להיות זה עם גט וסט, שאנחנו צריכים לשנות את זה גם כן בתצורה שהיא ידנית, וכל השגיאות שאז ציינתי כבר לפני, כל העניין של ה-H object, אנחנו לא צריכים בעצם, אנחנו יכולים למחוק את זה או להתעלם, זה יעבוד גם ככה, זה בגדול על האפ דיזיינר, אני עכשיו אתפנה ככה להסתכל על השאלות שכתבתם לי, אוקיי, בוא נראה. אוקיי, מישהו בשם נראל כתב, שאל אותי מה אני צריכה לעשות אם אני רוצה לקחת את האפליקציה הזאת ולהריץ אותה למחשב שאין לו מטלאב.
אז נראה, מה שצריך לעשות זה לקמפל את האפליקציה. אני רואה ש... רגע, אני לא בטוחה אם ענו לו. כן, רוני, אוקיי, רוני ענה לך, אני רואה שרוני ענה פה על מירב, סבבה, על מירב התשובות. מעולה. טוב, אז אני אמשיך בהצגה. אוקיי. אז אחרי שהבנו קצת איך הכלי הזה עובד, אני רוצה לעשות חזרה קצרה על דברים שראינו שקורים במהלך העברה. אז דבר ראשון, ראינו כי קובץ הגוי המורכב גם מפיגר וגם מהקוד, עומד מאחורי האפליקציה, הוא עבר כעת לקובץ יחיד ואז סיומת ML App, המכיל בתוכו שני מבטים, מבט של ה-Design View ומבט של ה-Code View. זה דבר ראשון. דבר שני, ראינו שכל הרכיבים עוברים בתצורה אוטומטית, וכעת התצורה היא יותר משודרגת. אם תסתכלו פה, אנחנו רואים שאפילו הפאנל קצת השתנה, והכפתורים טיפה השתנו, וכל זה קורה בתצורה אוטומטית על ידי המעבר באמצעות ה-Minor Tool. בנוסף, ראינו שכל הקוד שעומד מאחורי הקולבקים הוא עבר בצורה אוטומטית, אבל היה צריך לשנות בו כמה דברים כדי שהאפליקציה אכן תרוץ. וכשאנחנו משתמשים בכלי, יש באמת איזשהו מדריך שמסייע לנו בהבנה של כל השנים שקרו, ואיזשהו דוח שאנחנו מקבלים שנשמר בתיקייה של האפ החדש שלנו. זה ככה דברים שראינו, פיצ'רים שקיימים בטול הזה. ולבסוף, אני רוצה להדגיש כמה דברים שמחייבים התייחסות בכל המעבר הזה. אז מעבר מסביבה אחת לסביבה שנייה, גורר אחריו כל מיני שינויים נוספים, כפי שראיתם, והעבודה שהיא קצת שונה, אז לכן זה מחייב איזושהי התייחסות וכמה שינויים שצריכים לעשות. אז דבר ראשון, אני רוצה להתייחס לזה שכאשר אנחנו מעבירים אפליקציה שכוללת בתוכה כמה אפליקציות, אנחנו צריכים להעביר כל אפליקציה בנפרד ולא את הכל ביחד, ככה עובד הטול הזה. דבר שני, יש פונקציות שלא נתמכות באפ דיזיינר, ולכן צריך למצוא איזושהי דרך עקיפה למימוש שלהם, ולהבין אם בכלל הכרחיות להפעלת האפליקציה. הפונקציות שנמצאות פה הן פונקציות שהן לא נתמכות. דבר נוסף, ככה שאולי נשמע קטן, אבל יש הרבה אפליקציות עם רדיו בטן, אז אם יש לכם רדיו בטן שהוא יחיד, הוא גם לא יתמך, הוא צריך להיות תחת קבוצה, וקבוצה כן תתמך במעבר הזה, לאפ דיזיינר. ודבר אחרון, באפ דיזיינר יש דבר הפיגר נקרא UI פיגר, ביחס לפיגר שאתם מכירים מהגייד. אז גם פה יש כל מיני פרופרטיז שהם מעט שונים, וצריך להבין איזה שינויים נעשו בהקשר הזה. אז פה יש לי, צירפתי איזשהו לינק, ואני גם בסוף ההצגה אצרף לכם את הקובץ של המצגת, שכל מי שרוצה לעזר בלינקים האלה, באמת יוכל אחר כך ללכת ולעזר בהם. אז הלינק הזה מציין את כל השינויים שנעשו, של ה-UI figure, UI access ביחס ל-access שקיים בגייד. גם פה, בלינק הזה שהוספתי, יש עוד כל מיני שינויים שנעשו במעבר הזה מהגייד לאפ דיזיינר, דברים שגם צריכים איזושהי התייחסות מיוחדת, מומלץ להסתכל ככה כל מי שרוצה להעביר את האפליקציה שלו לאפ דיזיינר. וככה זהו, הגענו כמעט לסוף הוובינר, לפני שאני אסתכל על השאלות שכתבתם. אז קודם כל, אני רוצה להגיד שהסביבה של הגייד, זוהי סביבה שהיא תעלם עוד מעט בגרסאות הבאות, ולכן המעבר הזה לאפ דיזיינר הוא מומלץ מאוד, אז כדאי להתחיל באמת לעבוד עם האפ דיזיינר. דבר שני שאני רוצה שתסתכלו, זה על האתר שלנו, אז יש שם איזשהו סרטון קצר ופוסט שכתבתי שממחיש את העבודה עם האפ דיזיינר, אני אפילו אפתח אותו כדי שנראה על מה אני מדברת, ושתוכלו אחר כך כל מי שרוצה לעבוד עם האפ דיזיינר או להתחיל לעבוד, לעזר אפילו בסרטון הזה ככה בתחילת הדרך. אז כאן יש איזשהו בלוג שכתבתי על העבודה עם האפ דיזיינר, וסרטון קצר שממחיש את העבודה, מאוד יכול להקל עליכם לכל מי שלא מכיר. ודבר אחרון, באמת, תעזרו בנו, יש לנו תמיכה, והיא נמצאת בקישור הזה שמופיע פה. אנחנו באמת נשמח לענות לכם על שאלות, להתייעץ איתכם, כל מה שתרצו, אנחנו פה בשבילכם.
וזה המייל שלי, אני גם אצרף את המצגת, אז אתם תוכלו לקחת משם, וכל מי שרוצה גם יכול להעתיק. זה agrc@strudelsystematics.co.il. ועוד איזה כישורון קטן שהוספתי, זה איזשהו דפדפן שבאמת משווה בין האב דיזיינר לגייד, ועושה לי איזושהי, זה משהו ויזואלי כזה שאני אוכל להבין מה שונה בין פה לפה, ובאמת להבין אם האפליקציה שלי אחר כך תתמך או לא. זה ככה משהו קטן שהוספתי. וזהו, אני עכשיו אקח כמה שניות ככה לקרוא את השאלות שלכם. אז מישהו שאל אם אנחנו, אם אני עכשיו רוצה להוריד, סליחה, אם אני רוצה להריץ את האפליקציה, אני חושב שאין לו מטלב, מה אני עושה? אז אני בעצם מקמפלת את האפליקציה לאיזשהו קובץ אקסל, ואני יכולה לשתף את הקובץ הזה עם מי שאין לו מטלב על המחשב, אבל הבן אדם השני שאין לו מטלב על המחשב, צריך להתקין משהו שנקרא מטלב ראנטיים או מטלב NCR, זה איזשהו מנוע מטלבי שמתקינים על המחשב, וכך יכול להריץ את האפליקציה שלכם בתצורה שהיא נפרדת ולא צריך מטלב על המחשב. אז מישהו שאל מה ההבדל בין טקסטואל מוד עם גיט and such, אז רוני פה ענה לו, אני אקריא אפילו, hi, you can see them in MATLAB using the regular compare file folder by selecting both files and then selecting compare. Currently there is no comparison tool to git through MATLAB, it actually works on one, אז אני מקווה שזה ענה. טוב, אם יש לכם שאלות נוספות, אתם ממש ממש מוזמנים לכתוב פה. זהו, תודה רבה לכולם. מקווה שלמדתם והשכלתם. זהו, נתראה בוובינרים הבאים שלנו.